הגיע הזמן להתחיל ולהתגרבג'. אנחנו מגלים קצת אופטימיות כי המספרים נראים טוב כרגע, ונראה שיש הקלות בדרך. אולי אפילו נוכל לצאת ולשחק בגינה. רק צריך ניילון נצמד וראש משוגע, ואז אפשר לעשות את התרגיל הבא. גרבג' טיים, מיד חוזרים. אז דבר ראשון, ההקלה הכי משמעותית כרגע היא שלא חסרות לנו ביצים. ואם חסר, אז תמיד יש פתרון למשבר. גם יש כבר מדינות שממש עוד רגע חוזרות לשגרה. בדנמרק המלצרים כבר החלו להתאמן על הגשה מרחוק, וזה נראה מבטיח. באיטליה מספר הנדבקים יורד מיום ליום, ואנשים רוצים לשתות לכבוד זה, אבל עדיין תקועים במרפסת. אז מה עושים? עושים ככה. אביג'יניה ויל טוטו! מה בנישימו? אבוי טוטי! ברוסיה לעומתם המספרים עולים, והרוסים מפחדים מההסגר, כי אז יצטרכו לדחות את ענף הספורט האהוב עליהם. אליפות הקאפות. ודווקא חודש לפני הקורונה החלו להריץ שם ענף חדש המשלב את קשירת הידיים מהורדת הידיים ועם היד שנותרה קרב אגרוף. כן, יש למה לצפות. אבל אם חשבנו שהרוסים הם מוזרים, אז גם בארצות הברית יש אנשים לא פחות הזויים שממציאים לעצמם תחרויות ספורט. קבלו את אלוף העולם בחיתוך עם סכין. מאור בוזגלו אב לארבעה ילדים, חולם על הרגע שיעזבו אותו כבר למנוחה, כלומר שיחזרו למערכות החינוך, בינתיים הוא מכין את הילקוט לילד. כוכב אחר, קריסטיאנו רונלדו כבר לא צעיר וצריך לחשוב על דור העתיד, אז הוא מלמד את בנו הצעיר את המילה הכי חשובה בחיים. שלהם. אתם בטח יודעים שלרונלדו יש בית ענק, ומה אפשר לעשות עם בית ענק? לבעוט כדור ולרוץ לצד השני של הבית ולתפוס אותו. ויש את גרסת הקולה עם המנטוס לסיפור הזה, והאופנוע. בכל אופן, תנסו להתחשב בהורים בזמן הזה, אל תשחקו משחקי כדור בבית, כי אחרי כמה שבועות זה יכול להוביל למצבים כאלו. ולקראת סיום, העורך המשועמם שלנו רצה להראות את הדמויות שהוא שתל בפרק הקודם. וואו, כמה מרשים! כמובן שהוא עשה זאת גם בפרק הזה. תנו לו יחס ותמצאו אותם. ונסיים עם המשחק שכובש כל סלון, איי רובוט נגד הבלון, פשוט להמר על צבע ולהיכנס לטמטמת. עד כאן, גרבג' טיים. No! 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 That's not no! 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 Yeah.